שלום וברכה, שמי אלכס אסנין, אני מארגון העולמי לבריתות מילה, שנקרא ברית יוסף יצחק. כמה מילים, מספר מילים על הארגון. הארגון קיים כבר 31 שנה, ועושה בריתות מילה בכל מקום בעולם, בכל גיל, בכל מצב. אנחנו רוצים לספר לכם על מקרה מיוחד במינו ומעניין מאוד, שקרה לאחרונה בעיר הונג קונג, אשר בסין, שהיו מעורבים בו כמה אישים נכבדים. קודם כל אני רוצה להציג את פעיל הארגון, הרב יעקב הרצוג, שהיה מעורב מאוד בארגון הבריתות המיוחדות, שתכף יספר עליהם. אני רוצה כבר עכשיו גם להודות לשליח הראשי בעיר הונג קונג, הרב אבצין, ולעוד אנשים חשובים, כולל שרים וכולל שגרירים שהיו מעורבים בלעזור לארגן הבריתות המיוחדות, שתכף אנחנו נשמע פרטים עליהם. בבקשה, הרב הרצוג. כמו שאלכס אסנין הציג, שמי יעקב ישראל הרצוג, אני פעיל בארגון ברית יוסף יצחק למעלה מ-18 שנה בהתנדבות. התחלתי בתור סנדק, הגעתי פעם ראשונה לארגון, הזמינו אותי להיות סנדק בברית, ומאז בעצם ראיתי את גודל הארגון, מה שהם עושים, ונהייתי פעיל ברמה היומית בברית יוסף יצחק, וגם מועל בעצמי. דרך הארגון. לפני 3 חודשים דיברתי עם הרב מרדכי אבצן, השליח חב"ד בהונג קונג, והבנתי ממנו שיש לו כרגע בקהילה 4 ילדים שנולדו מאז תחילת הקורונה, ואין להם פתרון לברית מילה כי אין לו מוהל בקהילה. סין והונג קונג גם סגרו את השמיים שלהם לזרים, זאת אומרת לא היה כניסה לאף אחד מבחוץ. היינו צריכים לחשוב איך אנחנו יכולים לשלוח לשם המוהל, כדי שיעשה את הבריתות בהקדם, לפני שהמצב יתחיל להיות יותר חמור. אז יחד החלטנו שאנחנו נרים את המבצע הזה, אמרנו לו, תשמע, אנחנו מהצד המקצועי, אנחנו נמצא לך כל מה שצריך, במיוחד ציוד, אנשים, כוח אדם, מה שאנחנו יודעים לעשות אנחנו נעשה, וגם מעבר לזה. ביקשתי ממנו שיבדוק בצד הונג קונגי מה צריך לעשות כדי להכניס מועל. השגרירה בהונג קונג, הגברת אהובה שפילר ממשרד החוץ, גם נתנה המון ייעוץ לרב אבצן בנוגע איך להתעסק שם עם הרשויות, הן עם הרשות המיוחדת שהם הקימו לקורונה, וגם עם מחלקת ההגירה כדי לקבל אישור כניסה למועל. והגענו למצב שבעצם אמרו, אנחנו מוכנים, ההונג קונג אמרו שאנחנו מוכנים שרופא יגיע להונג קונג. אז היינו צריכים למצוא רופא מוהל שיעשה את העבודה. בתקופה הזאת רופא, בדרך כלל שאנחנו עושים בריתות, טסים, עושים את הברית, מחכים 24 שעות וחוזרים. עכשיו זה דורש להטיס רופא שיהיה בבידוד שם שבועיים, ושיחזור גם יהיה בבידוד לארץ, כל זאת שרוב המחלקות בארץ בבתי רפואה הם עמוסים וכוח אדם ממש אין להם. פנינו לכמה מהרופאים שמתנדבים בארגון במצב הרגיל כדי לבדוק מי יכול לצאת, וכל זה מדובר בהתנדבות לצאת לעשות את הבריתות האלו. אז פנינו לכמה רופאים, והכי מתאים למשימה מכמה בחינות, לא רק מקצועית, מקצועית כל המקצוענים, אבל מבחינת זה שיחד העבודה ולעשות את זה, זה היה דוקטור בנימין רסקין, חירוג בכיר בבית מרכז רפואי לניאדו בנתניה, הוא סיים עכשיו תפקיד בזיו, בצפת, גם בתור רופא חירוג מומחה, והוא הסכים לרתם למשימה. אחרי שהוא אישר, היינו צריכים לקבל את האישור כמובן
מאשתו, שהיא גם חלק חשוב מהפרויקט הזה, שהיא החזיקה את הבית בשבועות שהוא היה בדרכים ובמשימה. וזה המקום באמת להגיד לגבי האנשים, של כל האנשים בארגון, שבלי ההסכמה שלהם ובלי ההחזקה שלהם של הבית, שאנחנו נמצאים בעבודה בשביל הארגון, בלי זה, זה לא היה אפשרי לעשות את זה. אז קודם כל, שבאמת תזכי להרבה נחת יהודית, עתידית, מכל הילדים שלך, מבעלה, ושיהיה לכם את כל הברכות בזכות המסירות נפש גם שלך בפרויקט הזה. עכשיו, כדי להוציא רופא מארץ, בתקופה הזאת היינו צריכים אישור גם ממשרד הבריאות, כי יש סגר כללי על רופאים וצוותים רפואיים כרגע לצאת. היינו צריכים אישור גם כמובן של הבית רפואה, שרופא בכיר יעזוב אותם לתקופה כרגע, אז היה מדובר על חודש. שבועיים בידוד שמה, שבועיים בידוד בחזור. והתחלנו לערך, לניאדו התחיל לערך חודש קדימה שיהיה חסר להם כירורג בכיר, ולארגן את כל התשתית בהונג קונג, שיהיה לדוקטור רסקין איפה לעשות את הבידוד, למצוא לו דירה מתאימה, מרווחת, מי שיקח אחריות על כל הנושא של האוכל שלו שמה, שיהיה לו נוח שמה, וסגרנו על תאריך שהוא יצא, בתיום עם מרכז רפואי לניאדו, שגם המנהל שלהם, נדב, המנהל של לניאדו, כל הכבוד לו, שהוא באמת הבין את החשיבות של העניין, והסכים לא, בלי שום בעיות, לשלוח את דוקטור רסקין למשימה הזאת, ולמצוא פתרונות לכוח אדם אחר. ובחרנו תאריך ויצאנו לדרך. כמובן שבדרך היו כל מיני מינים ועיכובים. במטוס שכחו להביא לדוקטור רסקין ארוחה כשרה, ואז הוא בעצם המזל שהוא לקח קצת דברים איתו, אבל בחניית ביניים לא היה לו יותר מדי מה לאכול. ניסינו בפרנקפורט, דרך השליח שם, להכניס מישהו לשדה, לטרמינל שיביא לו. לא הסכימו, אבל כשהוא נחת בהונג קונג, אחד מהאנשים של הקהילה שם, הוא עובד בשדה תעופה, אז הביא לו אוכל, וזה חשוב מאוד, כי הם מעכבים את האנשים. שם כרגע 12 שעות. נקטעת, תגיד עוד פעם. מחכים ממש בכיליון עיניים לפגוש את המועל הזה, והיינו צריכים להקפיד כמובן על כל הכללים, לא יבוא במגע עם אף אחד, למרות הרצון שלהם, לפגוש אותו ולעזור לו ולתת לו חברה בתקופת הבידוד. וברוך השם, עברנו את הבידוד ועשינו את הבריתות. עכשיו, אני, לפני שדוקטור רסקין יצא, אני אמרתי לו, תשמע, קח בקשת ציוד למבוגרים, זאת אומרת, אנשים מעל גיל 2-3, יש לי הרגשה שאנחנו נמצא משהו מעניין בדרך. ושאלתי את הרב אבסן כמה פעמים וכמה הזדמנויות, האם יש לך שם מבוגרים שאין להם ברית מילה? וכל פעם הוא אמר לי שלא, ואמרתי לרב אבסן, תחשוב טוב, אתה בטוח? ובפעם השלישית הוא אמר, אתה יודע מה, עכשיו אני נזכר, יש לנו פה ילד בן 11, שפשוט שהוא נולד, לא עשו את הברית, וזה התמוסס, והשנים עברו, והוא חי בלי ברית. אז אמרתי לו, אבצן, זה הזדמנות, תראה איזה הזדמנות יש לנו, יש לנו את הבן אדם הכי טוב בשביל המשימה הזאת שנוסע, כירורג בכיר, שיכול לעשות את העבודה הזאת, בואו, אנחנו חייבים לנצל את ההזדמנות הזאת, ואסור שיהיה מצב שילד הזה לא עושה ברית. אז היו צריכים לשכנע את ההורים, ההורים הסכימו, בסוף ההורים אמרו שזה יהיה החלטה של הילד, והנער הסכים לעשות את זה. במסירות נפש, בלי הרדמה כללית, הוא היה ער לחלוטין בברית, רק עם הרדמה מקומית, ועשה את הברית, וברוך השם זכינו דרך המבצע הזה, למצוא יהודי שאין לו ברית, ולמול אותו, שזה בעצם האחריות של כל כלל ישראל, ושל הבית דין, להיות אחראי לערלים בעם ישראל.
השמחה אדירה בקהילה. אני הרבה שנים מתנדב בארגון, ואני מתרגש כל פעם מחדש. אני רואה את האנימול יוצא מהחדר, ולראות את המשפחות, פוגשים את הבן משפחה שלהם אחרי הברית. אבל היה כאן שמחה אילאית, שאני לא זוכר הרבה זמן כמו זה, לראות ארבע הורים שחיכו כל כך הרבה זמן לברית, לי שום ידיעה מה יהיה, שכל העולם משוגע, באמת, האי ודאות מאוד לחץ עליהם, וההתרגשות גם של המשפחה בן של הילד בן 11, שהם זכו לקיים את הברית בצורה מהודרת ומקצועית, היה שם שמחה, שאני הרגשתי את זה מרחוק, כי אני לא הייתי בהונג קונג בתקופה הזאת, אבל אני רק יכול לתאר מה היה שם, ובאמת באותו ערב כל המשפחות התכנסו יחד בבית של השליח לאסיה ולהונג קונג, הרב מרדכי אבצן, ועשו סעודה וכל הקהילה ביחד מתוך אחדות, ובאמת חגגו שמחה אדירה, שזה, תחשבו, זה אליהו הנביא, לא בריבוע, זה אליהו הנביא במכפלות הרבה יותר גבוהות. ארבע תינוקות וילד בן 11 במסירות נפש, ממש עם אותו מסירות נפש של אברהם אבינו, שהלך ועשה את זה, בלי שום טעם ודעת. וברוך השם, כולם כרגע מחלימים יפה, וביום של הברית קיבלנו הודעה שבארץ מבטלים את הבידוד לחוזרים מהונג קונג, אז גם דוקטור רסקין יכול לחזור מוקדם מהצפוי לעזור לעם ישראל בשליחות הרפואית שלו ולניאדו, ולעזור לעם ישראל בבתי הרפואה, וכמובן להיות עם המשפחה שלו הרבה לפני הזמן. אז רואים פה ממש ניסים גלויים, ככה שאומרים, אופ, אין בידוד לחוזרים מהונג קונג, זה דבר גדול, ואני פונה מכאן כל בן אדם בכל העולם. אם אתם מכירים מישהו שאין לו ברית מילה, אז אתם מוזמנים לפנות לארגון ברית יוסף יצחק. אנחנו נעשה הכל כדי שהמואל הכי מקצועי והכי מתאים יגיע בכל מקום בעולם. אין שום מקום בעולם שהוא לא בהישג יד שלנו. ב-18 שנה שאני בארגון, אני לא חושב שהיה יום, לא היה יום, שהארגון לא עשה ברית איפשהו בעולם. ואנחנו בעזרת השם נמשיך במשימה הזאת עד שכל היהודים בעולם יהיו ממולים כשרים וברית כשר, ואני מברך את כל הממולים מכאן שהקדוש ברוך הוא באמת יברך אותם על המסירות נפש שלהם, וכל התורמים לארגון וכל המתנדבים בארגון, הבני משפחה של הארגון שנותנים גב לעשייה שלנו יומיומית, ובראשם לרב ירון עמית, שלפני 31 שנה יצא עם השליחות הזו בצורה צנועה, מתוך דבקות במשימה, למשימה הזאת של לעמוד את כל היהודים, לתת ברית כשר לכל מי ש... שצריך, אריכות ימים ושנים טובות, ורפואה שלמה, ושימשיך להוביל אותנו בדרך הטובה. לנו ביחד נזכה לעשות את המשימה הזאת. ואנחנו מחכים לכם, אם יש לכם אנשים שאתם מכירים שאין להם ברית, או שצריכים ברית, או מתלבטים, או יש להם בקשות מיוחדות, או שאלות לגבי בריתות, אנחנו כאן כדי לעזור לכם. תודה רבה. תודה רבה לרב יעקב הרצוג. אני מבקש שוב להודות לארגון ברית יוסף יצחק, ליושב ראש הארגון הרב ירון עמית, שעומד ברשות הארגון ומנהל את כל מערך הבריתות בכל מקום בעולם. אני מבקש להודות תודה מיוחדת למוהל הארגון, אחד ממוהלי הארגון, דוקטור בנימין רסקין, המוהל דוקטור בנימין רסקין, על המסירות הרבה, על ההקרבה שהוא עשה למען כל הפרויקט הזה, שעכשיו שמענו פרטים עליו, בריתות מילה בהונג קונג, ושוב ישר כוח מיוחד לשליח הראשי, הרב אבצן, ולכל אלה שידם הייתה בטיפול ובעזרה ובארגון וביצוע של כל המקרים האלה המיוחדים,
לפי הובלה של המערך הזה, לפי הארגון ברית יוסף יצחק, שהוביל את המהלך הזה. תודה רבה לכולם, שנתראה תמיד רק בשמחות ובבריתות. ברצוננו גם להודות קודם כל שכל המבצעים האלה והכל זה בזכות ובעזרת הקדוש ברוך הוא, שהוא נותן לנו את כל האפשרויות לעשות את זה, והכל בשליחות של כבוד קדושת האדמו"ר הרבי מלובביץ', נשיא דורנו, והכל בשליחות שלו, וכמובן, אלמלא עשיית הדשמיא האינסופית של הקדוש ברוך הוא, כל זה לא היה מתבצע, ואנחנו מברכים את כל עם ישראל, ואת כל הצדדים, ואת כל המעורבים, בכתיבה, בחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה לכל עם ישראל, עם אריכות ימים ושנים טובות, מתוך בריאות איתנה, נחת חסידים מכל הילדים, אך טוב וחסד כל ימי חייהם, בעיקר העיקרים שברגע זה יבוא משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו.